ברכות שלום. למעשה, האיום הגדול ביותר של האנושות הוא לא מלחמה, לא וירוסים, לא רעב ולא מחלות. האיום הגדול ביותר של האדם הוא החטא. למה? מכיוון שהחטא גורם לבני אדם להיפרד מאלוהים. החטא גורם לבני האדם לשקוע בסבלות שונות. מה שנורא יותר, החטא יוביל את בני האדם להגיע לעונש נצחי באש גהנום. באופן טרגי, בני אדם עם נטיותיהם החוטאות אינם מסוגלים להציל את עצמם. בני האדם צנועים מכדי להתקרב לאל האציל והגדול. האדם מלוכלך מדי, בו לאל קדוש. בני אדם מרושעים מכדי להתקרב לאל הכל טוב. לכן בני אדם צריכים עוזרים, בני אדם צריכים מושיע. באהבתו ובחניכתו של אלוהים, הוא שלח את ישוע המשיח לפייס את האנושות עם אלוהים באמצעות מותו על הצלב. הדם שנשפך מגופו של ישוע המשיח היה באמת דם הברית, דם קדוש לגאול ולניקוי חטאים אנושיים. ישוע הוא המשיח שהבטיח אלוהים לשחרר את בני האדם מדיכוי החטא. השאלה היא, האם תשתחרר מהחטא? האם תנצל? אם אתה רוצה, אל תתמהמה יותר, עכשיו זה הזמן לאישור אלוהים את חייך. ישוע הוא המשיח שנשלח על ידי אלוהים להציל את האנושות. בטח בו וקבל אותו כאדון והמושיע האישי שלך. אמור את המילים האלה בכנות ובכנות. קו תחתון אדוני ישוע, היום אני מחליט להאמין שאתה המשיח סמת כדי לכפר על חטאי. קו תחתון. קו תחתון היכנס לליבי והיה האדון הריבוני. על חיי. אומן, קו תחתון. אם אתה אומר את זה באמת, אז היום בחזקת 9.